יש כל מיני סוגי רוסיות. יש כאלה שמדברות ככה, נבודלי, יש כאלה שמדברות ככה, נסוף רק יסעתק, נסעת הקשוחות. והם גם, הם מאוד השתלבו בחברה. עכשיו, תראה את זה לפי המילים שיוצאות להם מהפה, למשל, הייתה לי בוסת רוסיה, זה היה ככה. הלו, מתוקה של יפה שלי, כן, כן, מזכנית, ממאמת, ממאמת, מדהים, מטרי. יש הצגה בירוחה, מצליחה לנסוע 400 קילומטר, לא, אני לא מחזירה את זה, למה מתוקה של יפה שלי, אבל אני לא רוצה לעשות את זה, ואני מבעד לקו, אין כזה דבר מתוקה שלי, סטלין, סטלין, הן פתאום, הן מאוד קשוחות, הן מאוד, יש רוסיות שהן יותר מתנצלות כאלה, הייתה לי תופרת רוסיה על הסמלה, זה היה משהו כזה. אני חושבת שאני טובה, כי אני בסך הכל, אני לא למדתי, אבל אני מעולה, אני לא אדקור אותך, הייתה באה לי לפה, פאק, דוקרת אותי, פאק, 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 בכל הגוף דוקרת אותי, ואני מדממת למוות, די, עזבו אותי, לא רוצה להתחתן, לא רוצה סמלה, לא רוצה כלום, אבל אני ממש טובה, אני לא מבינה, פאק, פאק, דוקרת אותי בכל הזה, לא יודעת, יש כל מיני, יש רוסיות ארסיות. זה הרוסיות האופנתיות, עכשיו זה כמו יאן המאח הגדול, זה, היא פשוט ארסית, אתה לא מאמין שזה רוסיה, אתה לא מאמין שפשוט היא ככה. אני לא מבינה מה הקטע. בסדר, אבל איזה מאפנת, יאן. טוב, תסתימי את הטקה. תסתימי את הטקה, זה לא מעניין אותי בכלל, יאן. יאן, מה הקטע, יאן. בסדר, אז אני לא ככה, ואת ככה, אז מה קטע? בסדר, קטע, קטע. פשוט השתלטו על העולם, פשוט יש לנו מגפה, זה מכל עבר ואתם לא שמים לב, זה בכל מקום, זה לא יאמן, הם פשוט בקופה, יש לך בייבוניוס? יש לך בייבוניוס? יופ, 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 הם פשוט, הם במרפאה, הם פשוט, זה לא כרטיס טוב, זה כרטיס זמני, כרטיס זמני. הם מתקיפות, עכשיו הבעיה היא של הישראלים, הישראלים לא עובדים, הם לא רוצים לעבוד בכלום, אז אחרי זה מתלוננים שיש קופאית בייבוניוס, בייבוניוס, יש בה בקופת חולים, זה כרטיס זמני, כרטיס זמני. אז לכו תעבדו, לא תתלוננו. אני חצי רוסיה ואין כמו הרוסים, מרוסיה בעבר.